שלום לכולם, הריקוד הבא, שם הריקוד אספורה, ציפור. הריקוד נרקד בעצם חופשי בחלל, בהתחלה כל אחד הולך לבד עם עצמו, ואז הוא יפגוש זוג, ובפעם השנייה של הריקוד אנחנו הולכים בעצם בזוגות ונפגוש עוד זוג. זה כל הריקוד מבחינת המבנה, אני אסביר את הצעדים. חלק ראשון הולכים חופשי בחלל, ארבעה צעדים קדימה, ימין, ימין, ואת זה עושים ארבע פעמים. ימין, ימין, מטיילים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, עכשיו מחפשים חבר, 2, 3, 4, עומדים פנים אל פנים. הולכים אליו ואנחנו עושים, שלושה צעדים עוצרים ומחייה ביחד. 1, 2, 3, בום, אחורה אותו דבר, המחיית כף. 1, 2, 3, כף, 1, 2, 3, ביחד, 1, 2, 3, כף. מכאן יחד עם הזוג אנחנו הולכים, שמונה צעדים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, במקום, 8 מחיות כפיים, 5, 6, ושוב, הולכים, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, כפיים, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עכשיו הולכים לטייל, הולכים לטייל, בדיוק באותם צעדים שהיה בהתחלה, אני אזכיר, 1, 2, 3, 4, ימין, ימין, הולכים חופשי, ימין, ימין, פעם שלישית, ועכשיו מחפשים זוג לעמוד מולו, וממשיכים עם אותם צעדים, קדימה 2, 3, כף, אחורה 2, 3, כף, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ביחד 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ביחד, כפיים. 5, 6, 7, 8, ופעם שנייה, 3, 4, 5, 6, 7, 8, במקום, 2, 3, 4, וכאן בעצם מסתיים הריקוד, אנחנו נרקוד עם המוזיקה.